שלום, שמי יקיר בן משה, אני כותב שירה, משמש בתור העורך הספרותי בבית ביאליק בתל אביב. בחרתי לקרוא את השיר הנפלא, הכניסיני תחת כנפך, שיר אהבה או כמעט אהבה או שיר השאלות הגדול אודות טיבה של אהבה. הכניסיני תחת כנפך והיה לי אם ואחות, והי חיכך מקלט ראשי, כאן תפילותיי הנידחות. ובית רחמים בין השמשות, שחי והגלח, סוד יסוריי, אומרים יש בעולם נאורים, איכה נאוריי. ועוד רז אחד לך את ודה, נפשי נשרפה בלהבה. אומרים אהבה יש בעולם? מה זאת אהבה? הכוכבים רימו אותי, היה חלום, אך גם הוא עבר. אתה אין לי כלום בעולם, אין לי דבר, הכניסיני תחת כנפך. והי לי אם ואחות, ויחכך מקלט ראשי, כאן תפילותיי הנידחות.